כמה שאפשר, וגם בנושא הספציפי שלנו, פינוי בינוי, וראינו כמה חשוב, הגיע הזמן באמת גם להתחדש, מועמדים, ביטחון וכו'. ואני מקווה, אני לא יכול להגיד לכם שאני רגוע, אבל אני מקווה שהמדינה גם ככה תקדם בתהליכים קצת יותר מהר ותנוע, אבל אנחנו, ולשם זה אנחנו פה היום, אנחנו עושים את המקסימום שבידיים שלנו, ואנחנו היום באנו כדי לעדכן אתכם על ההתקדמות שהייתה בשנתיים האחרונות, ובעזרת השם על השלב הבא שאנחנו בקרוב נקבל. אז העדכון שאני אעביר אותו, אגב, אני ניב, מי שלא מכיר, מחברת נועה מאור, נמצא איתכם מהיום הראשון של הפרויקט. מעבר למה העדכון שלי, נמצא איתנו כאן סיוון ממשרד אדריכלים אוססקו, שתציג לכם קצת הדמיות של השכונה, הדמיות לדוגמה של דירות, מהסגנון דירות שלכם, ובעצם קצת תפרט על השלבים הבאים, כי אנחנו מתחילים תכף להיכנס לשלבים של הוצאת היתר. נמצאת איתנו מירי לימון, שהיא מלווה אותנו בכל הנושא של הקבלת קרקע משלימה, היא בעברה הייתה שמאית ראשית של רמ"י, והיא תרחיב קצת על כל נושא הקרקע המשלימה, וכמובן עורכי הדין המייצגים שלכם שנמצאים, איפה עורכי הדין? אביבה ממשרד אמיר שטיינרץ, ועורכת דין שירה מויאל וורד בוארון, בדיוק נכנסות משרד מויאל בוארון. טוב, אז ככה בכמה מילים על תהליך פינוי בינוי בכללי, אני אריץ את זה כי עברנו את זה לא מעט. אז יש את השלבים הראשוניים של התארגנות דיירים, בחירת עורך דין, טוב. אז השלבים הראשונים של התאגדות, בבחירת עורך דין ונציגות וחברה יזמית, זה ככה, הזמן של זה תלוי בדיירים. השלב הבא זה המלצת ועדה מקומית. חברים, אני מדבר פה על תהליך ממוצע במדינת ישראל, תכף גם ניגע מה אנחנו עושים. אז בין 2 ל4 שנים לוקח המלצה של ועדה מקומית. יש לנו 2 מתחמים ברמת גן שכבר 5 שנים נמצאים בוועדה מקומית. לאחר מכן אישור תב"ע, שהוא לוקח גם בין 2 ל4 שנים. לדוגמה, מתחם קרן היסוד צמוד אלינו, כבר 4.5 שנים בתהליך שינוי תב"ע, בעזרת השם באוגוסט יעבור. ולאחר מכן 2 עד 3 שנים של הוצאת היתרים, פינוי דיירים, מה שמביא אותנו לבין 10 ל-12 שנים לוקח במדינת ישראל לעשות תהליך של פינוי בינוי. זאת המציאות, וחשוב לומר, זה תהליך שעובר בסדר, מה שנקרא. יש כאלה גם שהגיעו ל-20 שנה. מבחינת התהליך שלנו, אז כמו שאמרתי, 2 השלבים הראשונים עברנו, המלצה ועדה מקומית, אישור תב"ע, והיום אנחנו, בעצם אז היום, נוסף תהליך חדש על התהליך שהראיתי לכם לפני, זה קבלת קרקע משלימה. תכף נרחיב עליו, לא אכנס לזה עכשיו, אבל זה תהליך שלוקח כ2 שנים. אנחנו נמצאים עד היום כ5 שנים בתהליך, בעצם מהרגע שכבר התאגדתם, בחרתם נציגויות וכו', עד עצם היום הזה. זה זמן לא רק סביר, זה זמן טוב, ואני ארצה שדוד, איפה דוד? ניתן כמה מילים ככה באמהרית. תודה ניר, ערב טוב. לפני שאני מתרגל מה שהוא אמר בעברית, זה מאוד חשוב שאנשים שהשפה, מה שנקרא, לא שגורה בפיהם בעניין של נכס, וזה מאוד חשוב שיבינו כל מילה. ולכן אני אתמצת, אני לא אגיד מילה במילה, גם כדי לא לשעמם אתכם, אבל אני אגיד את הדברים העיקריים כדי שהמבוגרים יבינו על מה הם מדברים פה. זה בסדר? እኔ የተናገረው አሁን ባጭሩ ያው ካሁን በፊት የዛሬ 2 ዓመት ነው ተገናኝተን ነበር ነው የሚላችሁ። እናንተ እንግዲህ በሌላ ትላልቆች ወጣቶች እንኳን ይገባቸዋል። እና ይህ አይነት ፕሮጀክት ብዙ ዓመት የሚወስድ መሆኑን ነው አሁን ያስረዳው። በዚህ በእኛ አካባቢ ብቻ ሳይሆን በአጠቃላይ ይህ አይነት ፕሮጀክት ቢያንስ ከ10 ዓመት
እስከ 12 ዓመት ድረስ ይወስዳል። አንዳንድ ቦታዎች ከዛ አነስ ያለ ሊወስድ ይችላል። አንዳንዶች ደግሞ እስከ 12 ዓመት ይወስዳል ነው የሚለው እና አሁን ያሳየው ምንድን ነው የእኛ የክራተክሮን ፕሮጀክት ያለንበት ሁኔታ አሁን ጥሩ ነው ያለ። ምክንያቱም በ5 ዓመት ውስጥ ብዙ ነገሮችን አካሄደናል። ስለዚህ እንግዲህ ግማሽ ጊዜ እንግዲህ ከ10 ዓመት ከ12 ዓመት ካልነ ግማሹን በጥሩ ሁኔታ እስካሁን አካሄደነዋል ብሎ ነው የተናገረውና ከዚህ ደግሞ ባለሙያዎች ያሉ መሆኑን ተናግረዋል። ጠበቃ እንዲሁም ደግሞ አድሬፋል የሚባል አለ። ዛሬ ዋናው ዓላማው የስብሰባው ዓላማ ለወደፊቱ ቤቱ ምን አይነት ይዘት ነው የሚለውን ያው ያሳየናል። እንዴት ነው እንደሚሰራ በፎቶ በቅርጽ ማለት ነው ያሳየናል። እና የዛሬው ስብሰባ ይሄ ነው። ለማንኛውም እኛ ከእናንተ ጋር ነን፣ ታውቁናላችሁ ነው የሚለው። እኔ እንኳን ያው እንደምታውቁት በትርጉም ነው የምመጣ እንጂ ከእነሱ ጋር አልሰራም። በዛሬ ብቻ ነው የሚጠሩኝ። ከዛ በኋላ ያው የእነሱ ስራ ነው። ስለዚህ ዛሬ እዚህ እስካለው ድረስ ማንኛውም ጥያቄ ያልገባችሁን መጠየቅ ያስፈልጋል። ተግባባን? ተዳራባ אז כמו שאמרתי, תהליך שלנו באמת סך הכל מאוד מהיר, אנחנו מתקדמים טוב, ושוב חשוב כל מי שמצלם, אני בסוף מחר אני שלח לכולכם המצגות וכל מה כן, לצלם, תתרכזו, שלא תתפספסו. התהליכים האלה, שוב, זאת המציאות, טוב, רע, לא משנה, יכולים להתלונן, לשמוח, זאת המציאות במדינת ישראל. תהליכי פינוי בינוי והבירוקרטים הם מאוד מאוד ארוכים, בטח השלבים שבהם אנחנו נמצאים בתכנון, אבל סך הכל ברוך השם אנחנו נמצאים בזמן טוב. שאלות אגב לפתיח ולזמנים? לא יכול להיות, לא יכול להיות, שלנו חתמת ב-2015. לא הייתי גם פה, הסערים שלי קיבלו מכתבים, הפינוי בינוי ב-2015. אז אני לא יודע, ב-2015 בטוח לא, יכול להיות, בטוח לא מהתהליך שלנו. אנחנו חברים, רבתי, זה בסדר, אני לא אומר שזה לא נכון, יכול להיות שקיבלת מכתב ואני אדבר על מה שרלוונטי לנו. אנחנו התחלנו פגישות עם רכבת, אם אתם זוכרים, בחצר של רפאל בשנת 2020, התחלנו להסביר לכם את התהליך. בשנת 21 לפני 5 שנים התאגדתם עם עורכי דין ושם התחיל התהליך. יכול להיות שנשלחו עוד הרבה מכתבים לפני, יכול להיות שחברות אחרות. לגבי התהליך שלנו הוא התחיל בשנת 2021 ואנחנו נפגשנו לראשונה בשנת 2020. מה קרה בעצם בשנתיים האחרונות? בכנס האחרון שהיינו דיברנו איתכם על התב"ע המאושרת, אז אני רוצה לחזור על זה. בשנת כן. שנייה, אני אתקדם עם השקופית, אם תהיה שאלה אני אתן לך. לגבי אישור התב"ע בקריית עקרון, אז בעצם בשנת 2024 אושרה התב"ע תחת 2 מגבלות, ואת צודקת, תתנוף כנראה לא יפנו, אבל חשוב לדבר על המגבלות כדי שכולם יבינו. אם היה אפשר, בעצם היו פותרים אותנו ב2 בניינים של 2 קומות והיו מספיק דירות. פה אושרה תב"ע תחת 2 מגבלות ששניהם בגלל בסיס תנוף. אחת זה מגבלת גובה, מותר לעלות עד 9 קומות, 9, כן, עד 9 קומות. דבר נוסף זה מגבלת הרעש מטוסים. בעצם היה התנגדות של המשרד לאיכות הסביבה, שבעצם מה שמנע מאיתנו לבנות על שטחים ריקים. יש מול הפרויקט שלכם 2 שטחים ריקים מצד שני של הכביש, היה אמור להיות שם גם 2 בניינים שהיו נותנים לנו עוד דירות. הוחלט בגלל מגבלה של רעש מטוסים לבטל את הבנייה על הבניינים האלה, ובעצם אושר לבנות 298 יחידות במתחם שלכם בגובה של 9 קומות. מה שהביא לפער כלכלי, אין מספיק, בוא נדבר בפשט, כדי לעמוד בהסכם, בהתחייבויות, בזה שלא תוציאו שקל, ולשלם את המיסים, לשלם את הבנייה,
והכל, 298 יחידות לא מספיקות, ולכן אין כלכליות ואי אפשר להתקדם עם הפרויקט. תכף אני אתן זמן גם לשאלות. אממה, הפרויקט אושר, והפתרון הוא קרקע משלימה. בעצם הרשויות החליטו, ויש תהליך שהוא תהליך מאוד חדש, תכף גם מירי תרחיב עליו, לתת קרקע משלימה. זאת אומרת, כדי שנעמוד בכל ההוצאות שאמרתי קודם, חסר לכם עוד 100 יחידות לצורך העניין, אתם תקבלו 100 יחידות בקרקע חדשה שמחזיקה במדינה, רשות מקרקעי ישראל. זה היה משפט מאוד פשוט מה שאמרתי עכשיו. כן. מי שהבית שלו קנוי לקבל, ומי שהעמידר לא מקבל? לא, אין שום קשר לעמידר, אין שום קשר, שנייה. עמידר מקבלים כמו כל דייר רגיל, אותם דירות של עמידר, אתם מקבלים אחד לאחד, אותו דבר כמו דייר רגיל. מה שאני דיברתי עליו זה כלל הפרויקט, כדי לצאת לכלל הפרויקט חסר 100 יחידות, אל תתפסו את המספר, אני רק נותן דוגמה כדי שתבין. אומנם אני אומר את זה בצורה מאוד פשוטה, קחו 100 יחידות פה והשלמנו לכם, בפועל זה תהליך חדש שעדיין לא קרה במדינת ישראל. עדכנה אותי מירי ממש עכשיו שיש מתחם ראשון שקיבל קרקע משלימה. אני שוב חוזר על מה שאני אומר, עדיין לא נתנו קרקע משלימה במדינת ישראל. זאת אומרת, זה מאוד מאוד חדש לכולם, בטח לנו, גם לרשות מקרקעי ישראל, גם למדינה, לכל הגורמים הנושא הזה הוא מאוד מאוד חדש, אבל זה הפתרון שוב. וכמונו יש המון מתחמים בארץ שמסתמכים על השלמה של קרקע משלימה. לשמחתנו בקריית עקרון יש את השכונה החדשה. הקצו קרקע בשכונה החדשה לטובת מתחמים בקריית עקרון, ובכך הצליחו לפתור את הנושא הזה. עדיין זה תהליך בירוקרטי, שוב, שאמרתי, לוקח באזור השנתיים עד 3 שנים, יכול להיות גם שלא נצלח, לא אנחנו כבר מתקדמים, בזמן רגיל הוא בעצם לוקח בין 2 ל3, ויש קרקע בשכונה החדשה של קריית עקרון, שעתידה לתת בעצם ליזמים כדי שיקדמו פינוי-בינוי בקריית עקרון. שאלות? אז לגבי השלבים הבאים, שוב, ממש עוד רגע מירי תעלה ותיתן לכם את מה עברנו בזמן האחרון מול הרמ"י ומול הקרקע המשלימה. אנחנו עתידים בין 4 ל-12 חודשים לקבל את הקרקע בפועל, קרקע, מה שסיפרתי לכם, ברוב השדות בשכונה החדשה. מה 12 שנה עד שזה יהיה מוכן הכל? לא, אם תרצי אני אשב איתך אחרי זה על המתמטיקה, אבל אני בא עוד 4 עד 12 חודשים מקבלים קרקע משלימה, לאחר מכן 2 הוצאה של היתרים. זאת אומרת, אנחנו עתידים בין 3 ל-4 שנים להתחיל פינוי, כן, לחבר את זה ל5 שנים שכבר עברנו, בין 9 ל-11 שנה, זה זמן פרויקט במדינת ישראל. נכון, אז אלה הזמנים, אלה השלבים הבאים, וזה מה שאנחנו עתידים לעשות, וזה מאוד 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 מתקדם. תכף תשמעו גם על הקרקע המשלימה, אנחנו נמצאים בשלבים מאוד מאוד מתקדמים. שאלות למישהו לפני שמירי עולה? סליחה, יש לי שני... בטח. אם הרפטיק של הקרקע משלימה, בוא נקשיב, זה רלוונטי לכולם. הוא מתחיל שיש עכשיו, שיכול להתחיל אחרי ויתחילו כבר עם אתה שואל אם מחכים בעצם לבנייה גם בקרקע החדשה וגם פה, אז לא, מה שמחכים זה רק להקצאת קרקע. ברגע שיוקצה הקרקע החדשה בשכונה, כבר יתחיל תהליך של היתרים לגבי המתחם שלכם, מאחר והתב"ע כבר מאושרת. אתם תכף תראו הדמיות של השכונה, ככה תראה השכונה. התוכניות אושרו, כמה גובה, איפה קווי בניין, באיזה רוחב, כבר אושר. ולשאלתך, אז לא, מה שכן מחכים זה להקצאה עצמה, ולכן זה השלב הבא שציינתי. שלא יצאו קרקע? לא, זה עניין של זמן. אתם מקבלים בית בקרקע הקיימת שלכם. בהרצל.
זה כאילו חדש אחר. זה חדש רק ליזם. אני לא רוצה... אז שוב, לא מתפנה לקרקע המשלימה. אני שוב אגיד, על הפרויקט שלכם, בשטח שלכם, אושר לבנות כמות יחידות של 300 יחידות. זה לא מספיק כדי גם לפנות אתכם, גם להוציא את כל הסכום על מה שהובטח לכם, וגם לבנות את הפרויקט. זה לא מספיק כסף. ולכן אין לזה כדאיות ואין פרויקט. אבל כן רוצים לעשות פרויקט. כן יש פה מועצה, כן רוצים לחדש, וכן רוצים לפתור את הנושא הזה. אז נתנו פתרון של קרקע משלימה. בעצם אומרים ליזם, בוא תיקח 100 יחידות נוספות, שיהפכו את כל העסק הזה לכלכלי, ובכך תצא לפרויקט. ככה שגם נעשה את הפינוי בינוי במתחם שלכם, וגם יהיו עוד 100 יחידות ליזם כדי שהוא יוכל לעמוד בכלכליות של כל הפרויקט. אחרת אין פרויקט. אני רוצה להגיד, בכיף. בחוזה שלכם, ויתקנו אותי עורכי הדין שלכם, רשום שככל שנוכל להחזיר אתכם קרוב למיקום הקיים, ועם אותה אוכלוסייה קיימת, אלה היו תנאים שאתם הצבתם לנו, כדי שלא ליצור מצב שנשים את כולכם. אז שוב אני חוזר, ויתקנו אותי עורכי הדין של הדיירים, אנחנו מחויבים לכם להחזיר אתכם כמה שקרוב לבניינים הקיימים היום, ובאותם כיווני אוויר ועם אותו אוכלוסייה קיימת. ואנחנו נשתדל לעמוד בהתחייבות הזאת, כמובן שרשום שם גם שהכל כל עוד אפשר לתכנית. בסדר? 10. קרקע משלימה, אין לכם פרויקט בלי. אני גם גדלתי לתחילת הגמר. אז היה שם בשביל העניין. אחרת לא מתקרבים. לא, זה לא יהיה 300, זה לא יהיה. זה לא יהיה. בטח, בוא נגיד. הקרקע המשלימה גורמת לזה שיהיה לנו פרויקט. רוצה להסביר לכולנו משהו. כולנו מחכים חדשים. אני רוצה פי 4 מכם, יש על כל דירה שלכם אני מקבל 4. אני רוצה פי 4 מכם את הפרויקט. מתמטית, בסדר? אז כולנו כאן בזמן ארוך, אפשר להמציא 1000 תירוצים. הייתה מלחמה והיה קורונה ובאמת הם קרו. התהליכים האלה הם תהליכים ארוכים. בקריית משה היום אנחנו בונים, בסדר? התחלנו שם ב-2016. אני לא חושב שקיבלת מכתב ב-2015, את הכנסים עשינו אצל רבקי בזמן הקורונה. שנייה, בסדר חבר'ה, אנחנו רוצים כולנו ביחד את הפרויקט הזה, המדינה רוצה איתנו את הפרויקט הזה, זה תהליך ארוך, אבל אנחנו במקום טוב גם. שאלות? כמו שעלי עורך הדין שלכם? ולא אמרנו אבל שיגיע עד המשפחה. אני אחזור ויגיד ויתקנו אותי אם אני טועה, לנו ליזמים לא אכפת. אנחנו מחויבים לכם לפי החוזה להחזיר אתכם לאוכלוסייה ולאותו המקום שהייתם בו כמה שיותר קרוב לבניין הקיים. אם יהיה אפשרות אחרת ותרצו אחרת ועורכי הדין יגידו אחרת, נבדוק וננסה. עוד רגע אני אסביר גם בעניין הזה, תן לו רגע להסביר באמהרית. טוב, እሱ ቅድም የተናገረውን ነው የምታደርጉ በኋላ ደግሞ እሱ ይናገራል በዚህ ከፈትና እንተረጉማለን። ምንድነው ያለው በዚህ 5 ዓመት ውስጥ ባደረግነው ሂደት ጥሩ ደረጃ ደርሰናል። አንደኛ ታባ ሁሉ ተቀበለናል ነው የሚለው። የመንግስት ኮሚቴ ይህ አካባቢ ፕሮጀክቱ አጽድቆታል እንዲሰራ የመንግስት ኮሚቴ አጽድቆታል። ታባም ተቀበለናል ነው ያለው። እና የሚሰራው እናንተ አካባቢ እስከ 9 ኮማ ድረስ የመሰራት ፍቃድ አግኝተናል። 9 ኮማ ይሰራል። ከዛ በላይ አይቻልም። በዚህ በአካባቢው የአየር የጦር አየር ስላለ ማለት ነው። ሌላው አሁን ብዙ የተነጋገራችሁበት እዛ እናንተ አካባቢ ሊሰራ የተፈቀደ 298 ቢሮት ነው ማለትም ቤቶች እና
ቀብላኑ ወይም ደግሞ ይሄን የሚሰራው ድርጅት ዞሮ ዞሮ ትርፍ ከሌለው ላይሰራው ይችላል እና የተፈቀደለት 298 ብቻ ነው 300 እንበለው እና ይሄ ለሱ በቂ አይደለም ትርፍ የለውም ማለት ነው። ስለዚህ መንግስትን ሌላ ቦታ ሌላ የመንግስት ቦታ የመንግስት መሬት ነው እንዲሰጠው ጠይቋል። ይሄ ምን ይባላል? ፓርካ ማሽሊማ ተደር አሁን ተነጋገሩበት የነበረው ነው እና ያን ፍቃድ ገና ሙሉ በሙሉ ቃል ተገብቶለታል፣ ግን ገና አልተፈራረሙም ያንን ሊቀበል። ስለዚህ ከዛ ጋር እናንተው ግንኙነቱ ምንድነው? ያንን ካልተቀበለ ፕሮጀክቱ አይካሄድም። ምክንያቱም ለሱ ገቢ የለውማ። ገባችሁ ትላልቆች? እና መጨረሻ ግን እንደሚቀበል ተስፋ አለን ነው። ያን በተሰራ ጊዜ ከዛ ለምሳሌ እሱ ምናልባት አሁን እሱ ወረድ ነው ይናገራል። ምናልባት እናንተም ከአዲሱ ቦታ መሄድ የምትፈልጉ ከሆነ እነሱ ከፈቀዱ መሄድ ትችላላችሁ። ኧረ ነበር ቦታ ነው የምንቆይ ካላችሁ ወዳም የምንቀበል ካላችሁ ትቀበላላችሁ። ይሄ ቆይቶ የሚሄድ ጉዳይ ነው። ግን ዞሮ ያን መሬት ሌላ ተጨማሪ መሬት ካልተቀበለ ፕሮጀክቱ ይሰራል የሚለው አጠራጣሪ ነው የሚሉት። ሰደብ ገባችሁ? טוב, ערב טוב לכולם. אני מקווה שהוא תרגם את מה שאמרו, כי אנחנו לא באמת יכולים לדעת, אבל יש שם מישהו שלא מדבר עברית? יכול להרים את היד? רק כדי שאני אבין זה. אוקיי, אז אני אמיר שטיינרץ, אנחנו מלווים אתכם בפרויקט הזה מטעם הדיירים, נמצאים איתנו גם משרד של ורד ושירה. רגע, אלן, אני לא שומעת את שער. אנחנו עושים פה ליווי משותף, עורכת הדין אביבה גם המשרד. גם לא תשמעי, תנתקי רק קרם ותשמעי. קודם אתם מבינים, אבל אנחנו ביום מאוד שמח. אוקיי, אני לא רואה אתכם מחייכים, וחבל. זה נראה לכם הרבה בעיות והרבה בלגן, ואני כל היום רץ מכנס לכנס, מעיר לעיר. עכשיו הייתי בנווה עופר בתל אביב, אבל אנחנו נמצאים היום בשלב מאוד מאוד טוב עבורכם. קרקע משלימה, לא קרקע משלימה, כולנו חיכינו לאותה קרקע, לא כדי שתעברו להתגורר בקרקע משלימה, אלא כדי שהפרויקט שלכם יהיה פרויקט כלכלי. זה הכל. עכשיו עברה התקופה, עבר הזמן, ואנחנו לאורך כל הדרך נמצאים כאן כדי לשמור על הזכויות שלכם. בסדר? כל הזמן. אנחנו רוצים שאם יש לכם שאלות, תהיות, בקשות, לא אומר שנוכל למלא את כל הבקשות. אנחנו רוצים לדעת מה מפחיד אתכם, ממה אתם חוששים ומה אתם רוצים לדעת. בסדר? שזה אנחנו פה, בין היתר. קבענו הסכם מאוד מאוד ברור לגבי הפרויקט שלכם. לדעתי אנחנו פרויקט הראשון בקריית עקרון שהוא הכי מתקדם. כי פרויקט הזה תגלו להם, אני צוחק כמובן, אבל זה אחד הפרויקטים שהכי מתקדמים, בגלל שאנחנו מאוד מאוד קרובים לקרקע המשלימה. אפשר להגיד שעד לפני שנה לא היינו בטוחים שזה יקרה, היום אנחנו מבינים שזה כבר קורה, רק עניין של כמה חודשים כדי שזה יקרה. יקרה זה הקרקע המשלימה, ואז ראיתם יש בערך עוד שנתיים להוצאת היתרים, למרות שאני חושב, אני אומר את זה בצניעות, שאם אנחנו כבר אחרי תב"ע ועם קרקע משלימה ועם הכוחות הנכונים והלחץ הנכון, אולי אפשר טיפה לקצר את זה, אבל כולנו נראים קצת יותר מבוגרים, לא נראים, קצת יותר מבוגרים, נראים יותר צעירים, ואם יש למישהו חל איזשהו שינוי במצב הבריאותי, במצב המשפחתי, ברצונות שלו, בנקודה שאליה הוא רצה להגיע, אני מבקש שיפנה אלינו. בסדר? אני לא מבקש, אני דורש שיפנה אלינו, כי אנחנו פה כדי שתעברו את התהליך הזה בצורה הטובה ביותר. מי שלא מכיר, המשרד שלי מלווה למעלה מ-400 פרויקטים בכל הארץ, אנחנו מלווים אך ורק בעלי זכויות, מסרנו כבר מפתחות, דרך אגב קרקע משלימה, אפרופו לפחות למיטב ידיעתי לנו יש פרויקטים ברחובות, שקיבלנו קרקע משלימה בקריית משה, מענק וגם קרקע משלימה קיבלנו. לא, רק היו שני דברים, היה מענק אחד שלא הספיק וגם קרקע, ודאי. לא, אני טועה? בדרך כלל לא טועה, אבל אוקיי, נבדוק את זה. יכול להיות שזו הגדרה היא טיפה שונה, אבל זה קורה, אני יכול להגיד לכם שיש להם שאנחנו כבר מפנים על בסיס האירוע הזה. אז כל המטרה שלהם לבוא לפה, כל שתראו אותי, אני אתייפט עם השנים מי שלא מזהה, והחשוב באמת ביותר, תבינו שאם משהו השתנה בצורך, תקשו אלינו ואנחנו נדאג
לראות איך אנחנו מטפלים בזה גם במסגרת ההסכם, אוקיי? לא רוצים לפגוש אתכם כל פעם אחרי שנה, רוצים לפגוש אתכם במהלך הדרך. שאלות אליי כעורך דין? אנחנו פה בזום. רוצה לרשום? עכשיו עם כולם? יאללה, 03 6329 444 בלי שום קשר. אביב, עורכת הדין אביב הצמח, תרים יד. גבוה, הם לא רואים אותך. בסדר, אפשר לגשת אליה עם המשרד שלי. יש גם את שירה ואת ורד. אנחנו כאן עבורכם, וגם היזמים מכירים ויודעים. בסדר? וגם עדן, שגם היא חופשת לידה במיוחד כדי לראות אתכם. אני מסתובבת הרבה במתחם, אז אם חשבתם שהיא גרה פה, לא, היא עורכת דין, וזהו. שיהיה לכם ערב בעיני. עכשיו אני לא סתם אומר את הדברים, תקשיבו, אנחנו נמצאים בנקודת פריצה מאוד מאוד חשובה, ובסוף גם הכל קשור לווייבים ולרוח הקרב, נקרא לזה ככה. תחשבו חיובי, אני מבטיח לכם שזה יקרה. רצית לשאול משהו? כן. שאלה מה רמת הוודאות שהייתה כמה שאלה, כי אני מבין שפי זה לא מתנגד לשום דבר. נכון. מה זה אומר מבחינת דיבור שלנו? אנחנו חכמים כרגע, מה שנקרא, לכל אחד יש כנראה מישהו טובו בבית, כמו ששמתי לב שאני כנראה, ואני למשכן כבוד. הערת הזרה. כן. שאלה, זאת אומרת, השאלה מה זה ככה משלימה 10 שנים. לא, אז אנחנו מדברים היום, זו שאלה מצוינת, ואנחנו היום נמצאים בשלב של ודאות. וקרקע משלימה, מי שמקצה בסופו של דבר זה המדינה. והמדינה, כמו שהבנתם, פחות ידעה איך להתמודד עם האירוע הזה, אבל היא הבינה שצריך לעשות את זה. ומה לעשות בקריית עקרון? מחירי הדירות הם לא כמו בצפון תל אביב, ולכן צריך לייצר פה יותר דירות כדי לייצר כלכליות מינימלית, להביא לפה בנק מלווה. אף אחד מכם לא יעזוב את הדירות לפני שיהיה לנו ליווי בנקאי מלא ושלם. ובשביל לעשות את זה, צריך לייצר יותר דירות. בגלל הגבלת הגובה, אי אפשר לבנות פה מגדלים, זה כולם כבר הבינים, נכון? אז צריך לפחות לתת סדר גודל של עוד 100 דירות במקום אחר. אותו יזם יבוא לבנק ויגיד, פה אני בונה 300, עוד 100 אני בונה בצד השני, וכל זה ביחד מאפשר לי לבצע את הפרויקט. כמו שאנחנו רואים את זה כרגע, אנחנו מעריכים, עשינו גם ישיבות לפני, גם ידברו איתכם עוד גורם שהוא חיצוני ליזם, אני גורם פרטי כמובן. סדר גודל של בין חצי שנה לשנה, הקרקע אמורה להיות מוקצת לטובת הפרויקט. ואז אמרו סדר גודל של עוד כשנתיים, כדי להוציא את היתרים עצמם, והפינוי עצמו. אני מאוד מקווה שזה יקרה יותר מהר. אבל אלה סדרי הגודל. לא משנה מי היזם פה, יודע מה, אולי זה כן משנה. כן יכול להגיד, אני לא יודע להגיד דברים בשבחם של אנשים, במיוחד אחרי שאנחנו רבים מדי פעם, בכל זאת נמצאים בצדדים שונים, אבל בסוף עצם זה שהגורמים שנמצאים פה הם מקומיים, והם מכירים גם את המוסדות וגם את הרשות וגם את האנשים, וגם ניגשים אליהם באמצע הלילה, לפחות ככה הם מספרים לי, אוקיי? וחיים את המקום הזה, הם גם כנראה יודעים ללחוץ במקומות ולדרוש על מנת שאתם תהפכו להיות פרויקט כלכלי. אז מהבחינה הזאת אני סומך את ידיי שהם עושים עבודה מצוינת, לפחות בנושא הזה, וזהו. תודה רבה לכם, תהנו מהערב הזה, אנחנו באמת קרובים מתמיד לפרויקט עצמו. טוב, אז ערב טוב, נעים מאוד, אני מלווה את היזמים, את החברות, שומעים אותי? לא שומעים. אז אני מירי רימון, אני מלווה את היזמים בתהליך מול רשות מקרקעי ישראל. אני קצת אסביר לכם מה זה ולמה צריך את זה ואיך זה קשור אליכם. זה לא ממש קשור אליכם לדירות שלכם, אני מכירה את התהליכים של התחדשות עירונית, גם אני אומרת את זה בעצמי כבעלת דירה ביפו, אז אני יודעת מה זה לעבור, מה זה להיות דייר שעובר תהליך של התחדשות עירונית, לפקות והסחבת, וכמה זמן זה לוקח, זה מרגיש כאילו הזמן לא עובר, אבל החברות עובדות, וזה תהליכים שלוקחים המון זמן, ובפרויקט שלי למשל ביפו לא צריך קרקע משלימה, זה כלכלי, ועדיין התהליכים לוקחים הרבה זמן, ואני יכולה להעיד שכאן באמת אני מלווה
פרויקטים ברחבי הארץ, אבל כאן היזמים הם כל כך מחויבים לתהליך, הם כל הזמן עם היד על הדופק, כל הזמן רצים מול הרשות המקומית, מולי, מול כל גורם שצריך שאפשר להריץ, לקדם, לנדנד, זה כאילו להיות כל הזמן עם הפרויקט הזה בעדיפות עליונה, וזה מאוד מאוד חשוב, אבל זה תהליכים שלוקחים זמן. עכשיו, מה זה קרקע משלימה? למה צריך אותה? כשיש פרויקט של התחדשות עירונית, היזם בא אתכם, מחתים אתכם על פרטים שאתם נותנים לו לייצג אתכם, הוא מתחיל את הפרויקט, הוא מתחיל תכנון, תב"ע, ואז בודקים כלכלית מה קורה, כמה יחידות הורסים וכמה יחידות בונים. בדרך כלל מה שמקובל כדי שזה יהיה כלכלי, שלוקחים את כל העלויות, צריך להרוס את הבניינים, לבנות את הדירות שלכם מחדש, להעביר אתכם לדירות בסחירות, לשלם לכם עלויות הובלה, בסדר? כל הדברים הללו זה עלויות שהן עולות, לשלם לעורך דין שייצג אתכם, פיקוח, זה עלויות שעולות, וכל העלויות בנוסף לעלויות בנייה של הפרויקט החדש שלו, וכל העלויות האלה ביחד מתכללים אותם, ובדרך כלל מה שמקובל בפרויקטים של התחדשות עירונית, שכשהורסים נאמר יחידה אחת, צריך לבנות במקומה 4 או 5 יחידות חדשות. במקרה של הפרויקט שלכם, בגלל מגבלת הגובה, אז אי אפשר לבנות 4 או 5 יחידות במקום היחידה שנעשה, ולכן יש פה בעיה של כלכליות. במקרים כאלה, המדינה, שזה רשות מקרקעי ישראל והאוצר, אמרו, בזמנו כשהייתי בתפקיד, אז זה החלטות שהייתי שותפה לכתיבה שלהם, אמרנו, אנחנו לא כל כך מעורבים בזה, קרקע של הדירות שלכם, זה פרויקטים שלכם, אנחנו לא אמורים להיות מעורבים כמדינה בתהליכים האלה, אבל במקומות שיש חוסר כלכליות, והמדינה כן רוצה לעודד התחדשות עירונית, כי זה חשוב. ראינו לאחרונה כמה זה חשוב שיהיו ממ"דים, כמה חשוב שהבניינים יהיו חדשים, כמה חשוב שהממ"ד יהיה בתוך הבית ולא מחוץ לבית, וכמה זה חשוב כמה זה בטוח לא לרוץ למקלט בחוץ ואנשים נפצעו בדרך. אז המדינה כן רוצה לעודד את זה, אבל כדי לעודד את זה היא צריכה לתת קרקע ולתת קרקע בהנחה ולבדוק את הכלכליות של הפרויקט. זה תהליך. המדינה נהנית את הקרקע של הציבור, היא צריכה עכשיו לקבל החלטה שמוותרת על חלק מההכנסות שלה לטובת הפרויקט הזה. למה דווקא לזה? למה לא לפרויקט אחר? והאם זה באמת מה שחסר? ולכן הבדיקות וההחלטות מצריכות זהירות יתרה, ולכן זה תהליכים שלוקחים יותר זמן וצריך לבדוק אותם, והמדינה רוצה לבדוק את עצמה, והאוצר רוצה לבדוק את עצמו, ומשרד השיכון רוצה לבדוק, ויש פה כל מיני גורמים מעורבים, ולכן זה לוקח זמן. בפרויקט שלנו אנחנו כבר הגענו למצב שהמדינה מבינה שצריך פה קרקע משלימה. היא מבינה שיש פה בעיה של כלכליות, והיא מוכנה להכניס את היד לכיס, ממש ככה, ולתת את הקרקע לפרויקט. אנחנו נמצאים ממש בשלבים שלפני החלטת הנהלה על העניין הזה, זה מה שאני יודעת מהמקורות שלי ברמ"י, שכבר שלחנו להם בדיקות כלכליות, שאני ערכתי, שבדקנו את הכלכליות, אני חושבת שדי קיבלו את העמדות שלנו, וכרגע זה נמצא לפני החלטת הנהלה עקרונית לקבל את הקרקע משלימה, ואחר כך מתחיל הליך של תהליך עסקה. אנחנו מאוד מאוד מקווים שזה באמת ייקח בין חצי שנה לשנה, אם לא יהיו עיכובים נוספים, עניינים שלא צפינו, אנחנו לא יודעים, אנחנו בתקופות שמשתנות כל הזמן גם מבחינה מדינית, גם מבחינה פוליטית, אבל בעיקרון אנחנו בתהליך מאוד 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 מצוין בהקשר של הקרקע המשלימה. בסדר, עכשיו זה לא קשור אליכם, אני לא חלק מהפרויקט פה ולא רשת הדין מייצגת אתכם, אבל ממה שאני יודעת שבפרויקטים של התחדשות אתם עוברים בעיקרון לבניינים שלכם, אבל חשוב לכם התהליך של הקרקע המשלימה, כי זה נותן לכם ודאות לגבי הפרויקט, כי בלעדי הקרקע הזאת למעשה לא יכול להיות כל כך פרויקט. בינתיים במחירים של דירות בקריית עקרון, במחירים של עלויות הבנייה, זה פשוט המספרים לא מסתדרים, ולא יהיה כאן ליווי בנקאי בלי הקרקע המשלימה הזאת. המדינה מבינה את זה, מאוד חשוב לה לקדם התחדשות עירונית בקריית עקרון, מאוד חשוב לה שזה יקרה, ולכן אני מאמינה, אני בדרך כלל לקחת פרויקטים שאני מאמינה בהם, ושאני חושבת שיש סיכוי שהם יצליחו, שאנחנו נצליח, אנחנו עושים את כל המאמצים שזה יהיה הכי מהר שאפשר, אבל צריכים סבלנות, זה תהליכים שלוקחים זמן, צריך את הסבלנות הזאת, אבל יש פה באמת, אני רואה לכם ניסיון, ממה שאני רואה, של חבר'ה,
שבאמת רצים פה על הדבר הזה ונצאים את מה שהם יכולים. אז אם יש שאלות, אני ברשותכם. כל ברור? מה זאת אומרת? המועצה המקומית, אני עוד יכולה לדעת. המועצה המקומית מאוד מאוד דוחפת מבחינת שצריך לעבוד מול רשות מקרקעי ישראל, משרד השיכון והאוצר, לא מספיק את מירי רימון, עם כל הכבוד, ויש כבוד, ולא מספיק יזמים, צריך כמה שיותר כוחות, ואנחנו משלבים כוחות. ראש המועצה מעורב, לוחץ, דוחף, כל הזמן. גם בהתכתבויות, גם בפגישות, אני יודעת שהוא מגיע למנהל המרחב, אני יודעת שהוא נמצא, הוא על זה, זה מאוד חשוב לו, אני מרגישה את הלחץ שלו כשאני מגיעה, אז אני תמיד שומעת, הוא היה והוא דיבר, וכולם מגיעים, אז זה מעורב מאוד. המועצה פה מאוד מעורבת לקדם את הפרויקט, זה ממה שאני יודעת, ממה שאני... מתי אנחנו חייבים לעזור בפעילות שלנו? יש עוד זמן, עד להתחיל לעבוד. בין 3 ל4 שנים. מה שהשתנו בעיקר התהליך של קרקע משלימה, שבדיוק מה שאתם רואים פה על הלוח, יכול להיות שלכם זה יצטייר כמשהו שלא זז מבחינת הרישוי והתכנון, ואני אעבור על זה ככה זריז. אז יש לנו את התהליך של קרקע משלימה, יש בו כמה גורמים, זה לא שהמדינה באה ואומרת, זאת הקרקע. אז בעצם כל השלבים שעברנו עד איפה שאנחנו נמצאים היום, אז גם יש לנו המלצה של הרשות להתחדשות עירונית, בהתחלה רצו שנעשה פה מכרז בכל קריית עקרון בין 4 מתחמים, זאת ההמלצה הראשונה. אחרי זה צרבו לנו כבר תא שטח ברוב השדות, שזה השטח המיועד להיות בפרויקט. נכנסנו בעצם לתהליך מול רמי, בלי שני הדברים האלה רמי בכלל לא מתחילים את התהליך. אז נכנסנו לתהליך מול רמי, ובעצם קיבלנו אישור שבעיניי הוא מאוד מאוד מהותי והוא מאוד חשוב. אנחנו קיבלנו אישור מהרשות להתחדשות עירונית שלא נצטרך לעשות מכרז עם שאר המתחמים בקריית עקרון, וזה לא משהו של מה בכך. יש לנו את ההמלצה מהרשות להתחדשות עירונית לקבל קרקע בפטור, זאת אומרת לא נצטרך להתחרות. אם אתם זוכרים בפגישה הקודמת דיברנו איתכם שכנראה נצטרך להיות במעין מכרז מול המתחמים הנוספים, ואז יבחנו כמה אחוזי חתימות וכו'. זה לא אומר שלא צריכים לסיים את אחוזי חתימות, אבל קיבלנו אישור לקבל בפטור ממכרז, וזה גם מאוד מאוד משמעותי. זה שינוי של ההמלצה של הרשות להתחדשות עירונית, עבדנו על זה מאוד מאוד קשה לשנות את זה, כי במשרד השיכון לא היה מנכ"ל, היו חילופים של מנכ"לים, לא היו בעלי תפקיד ולא עד שחתום על המסמך הזה, וזו הייתה עבודה מאוד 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 קשה, באמת. לגרום למישהו לחתום ולכתוב את המסמך הזה ולשנות את ההמלצה האקדמית ולהעביר לרני כדי שנתקד את התהליך. ובעצם סיימנו גם את הסט מסמכים שלנו שהגשנו, וכמו שמירי אמרה גם אנחנו מקווים מאוד, ונראה ככה שלא יהיה הרבה שינויים בהם, ובעצם אנחנו נמצאים ממש רגע מלקבל את השריון קרקע הפורמלי, והשומה היא כבר קיימת. זה ממש עניין של כמה שבועות שאנחנו נמצאים חברות היזמיות ברמי בפגישה ומקבלים מהם את האישור לזה. והשלב האחרון שהוא גם בעצם זה יהפוך להיות הסכם, אנחנו הולכים לחתום על הסכם מול רמי ולקבל את הקרקע הזאת ובעצם להתקדם עם ההיתרים של המתחם שלכם בלי קשר למה שיתקדם ברוב השדות ובמתחם החדש. למה אתה מחייב? בשמחה. את מפרסמת אותו, את יכולה לפנות לרפאל. מכירים את רפאל? לא, הדבר היחיד שצריך זה במעמד חתימה, וזה כבר קורה לא מעט, יאמר לזכות עורכות הדין המייצגות שלכם שהן בעצם כאן נותנות את האקסטרה. במעמד חתימה שלכם עם הקונה אנחנו מגיעים עם הסט מסמכים של המתחם, מחתימים את הקונה שסביר להניח מאוד רוצה, רוב גם מי שקונה עכשיו קונה בגלל הפינוי, ובעצם זה מתבצע באותו מעמד. זה קרה לנו אני חושב כבר 8 או 10 יחידות בערך שמכרנו בפרויקט, שמכרתם בפרויקט. כדי לעשות את זה במקום עורכי דין. נכון, מול עורכת דין שגם מוליה. שהקונה בעצם צריך להיכנס בנעליים בהסכם עם היזם, והיזם נותן את ההסכמה שלו לעסקה, זה תהליך שהוא מאוד מאוד עקום. יש גם אישור החברה,
היטלי השבחה? צריך לשלם היטל השבחה. זה לא בדיקה שעשינו עד היום. מישהו בחר, לא שאנחנו הצגנו, אלינו מגיעים כדי לחתום על המסמכים. אם מישהו בחר עכשיו, אם הוא היטל השבחה, שיש פה כתבה. אני לא יודע על זה, כן? לילי, יש היטל השבחה מיוטבה? בטח. כן. כן, אחרי אישור התב"ע, שיקח חשבון, שלא... אחרי אישור התב"ע יש היטל השבחה. כמה? זה לבדוק ברשות המקומית. 30, 40, שמענו רק בסולידן. עורכות הדין שמייצגות אתכם אומרות שהן, שאלת שאלה, תקשיב טוב. עורכות הדין שמייצגות אתכם אומרות שהן כאן בשבילכם, הן לא עורכות הדין שמוכרות לכם את הדירה. זה חידוד אחד. חידוד אחר, מלפני שנתיים, שנה ומשהו, מיום אישור תב"ע, יש מיסוי. ולמה? למה? אתם מוכרים את הדירות ב500,000 יותר ממה שהדירות שוות, כי יש פרויקט. את המדינה מצפה לחלוק איתכם, ככה זה. אם קניתי בית, עלה הרווח ב1,000,000 שקל, המדינה חולקת איתי. אם קניתי בית כי עלה מתוך תב"ע מאושרת לפינוי בינוי, המדינה מצפה לחלוק. כל מדינה, לא רק מדינת ישראל. ככה זה גם במשכורת, במס הכנסה, ככה זה ברוב הדברים שאנחנו נוגעים בהם בחיים. יש עוד שאלות שקשורות לזה? יש, אני מחדד. מי שמוכר, יש מיסוי, סדר גודל שחווים 30-40 אלף. עוד שאלות? היית הולך. טוב, בדיוק אומר, אם אפשר לקבל הסבר, בדיוק הזמן. אז ברשותכם ממש כמה דקות. לדממת רגע, סליחה חברים. ቅድም የተናገረው ከሷ በፊት የጠበቃዎች እናንተን ነዋሪዎችን ስልካ ተክሲቡ ለኸም ወላይ ጋም ተክሲቡ ላይ የወረድ ዲኖች ማለትም የጠበቃዎች የእናንተ ነዋሪዎችን ወክሎ እናንተን ያው ፕሮጀክቱ እስከሚጨረስ ድረስ የሚመራው የወረድ ዲኖች ዋና ኃላፊ ነው ቅድም የተናገረው። እና የሚገርመው ነገር ምንድነው? እኔ የተናገርኩት ነው እሱ የተናገረው። ስለ ካርካማ ሽሊማ የተናገረ ቅድም ነግሬያቸዋለሁ። እሱ ያለ ምንድነው? እሷም አሁን ደግመዋለች። ይሄ ተጨማሪ መሬት መንግስት ካልሰጠን ፕሮጀክቱ መጨረሻ ላይ ምናልባት ላይሆን ይችላል። ግን እርግጠኛ ነን ያለችው እቺ አሁን እኔ በፊት ተናገረችው ሁሉን ጨርሰናል፣ የመጨረሻ ፍሬማን የቀረን እንጂ ይሄን በግማሽ ዓመት ውስጥ መልሱን እንቀበላለን ያለችው። ግን ይሄን ካርካማ ሽሊማ ካልተቀበልን ቴሌፎን ካርካማ ሽሊማ ካልተቀበልን ግን ያው ቅድም እንደነገርኳችሁ ምናልባት ፕሮጀክቱ ላይ ይካሄድ ይችላል። እነሱ እንደሚሉት 99% ይሆናል ነው የሚሉት። እና ምንድነው ያለ ቅድም ያናወራህ ነው። እኔ አሁን እናንተ ጠብቄ ነበር ፈገግታ ነው። ለምን ፈገግ አላላችሁም ብሎ ነው የጀመረ ሲናገር። ለምንድን ነው እንደዛ ያለው? ያሁን እናንተ የደረሳችሁበት ደረጃ በጣም ጥሩ ደረጃ ነው ያለው። ሂደቱ ብዙ ሂደት ጨርሰናል፣ የቀረነ ጥቂት ነው። ቤቶች ፈርሰው ሊሰሩ በዚህ በ3 እስከ 4 ዓመት ባለው ጊዜ ውስጥ ቤቶች ይፈርሳሉ፣ ይሰራሉ፣ መሰራት ይጀመራል ብሏል። ስለዚህ ይሄ ጥሩ የምስራች ስለሆነ ለምን አትስቁም ብሎ ነው ንግግሩን የጀመረ። እና ከዛ በተጨማሪ ደግሞ ይቺ ያስረዳችሁ ምንድነው ሰፋ አድርጋ ያስረዳችሁ ቤቱን ይሰራላችሁ ያዛም ነው። ያዛም ማለት የግል ኩባንያ ማለትም ትርፍ ሊያገኝ የግል ነው፣ የድርጅት ነው። ግን ትርፍ ከሌለው አይሰራም። ዞሮ እንደ እያንዳንዳችን ነው፣ ትርፍ አልባ የሚሰራ የለም። ስለዚህ የእናንተ አካባቢ ደግሞ ከሌላው የሚለየው ምንድነው? ለምሳሌ ተላይል አካባቢ ቢሆን እስከ 20 እስከ 30 ኮማ ይሰራና ትርፍ አለው።
ከዚህ ግን መንግስት በዚህ በቅድም በነገርኳችሁ በአየር ማረፊያው ምክንያት ከ9 ኮማ የበለጠ እንዲሰራ አይፈቀድም። አንድ ቤት ፈርሶ አንድ ቤት ሲፈርስ በህጉ መሰረት እስከ 5 ቢራ ማለትም እስከ 5 ቤት መቀበል አለበት። እንደዛ ነው ህጉ። የእናንተ አንድ ቤት ከፈረሰ ይሄ የሚሰራው ድርጅት የ5 ቤት ቦታ መቀበል አለበት። ያን ካልተቀበለ ለሱ ትርፍ የለውም። ስለዚህ ይሄን ጥሩ አድርጎ ለመስራት ተጨማሪ መሬት ሊቀበል ተስፋ አድርጓል ነው የሚለው እና ብዙዎች አለው። ይሄ የሚሰራው ደግሞ ብዙዎች አለው። ቤታቸው ስትለቁ የክራይ የሚከፍልላችሁ እሱ ነው። መጓጓዣውን ሁሉ የሚከፍላችሁ እሱ ነው። ቤቱ አዲሱ መጥቶ ተሰርቶ እስከምትመለሱ ድረስ ሁሉን የሚሸፍን እሱ ነው። እናንተ 5 ሳንቲም አታወጡ። ስለዚህ ያ ሁሉ በሰዎች ስለሆነ ብዙዎች ማለት እሱም ገቢ ይጠይቃል፣ ትርፍ ይጠይቃል። እና መጨረሻ ምንድነው አሁን የተጠየቀ አንድ ጥያቄ አለ። ሮት መዋጻው እንዴት ነው ብሎ የጠየቀ ሰው አለ። እንዴት ነው ይከታተላል፣ ነገሩን ይገፋፋል የሚል ጥያቄ ጠይቋል። የተሰጠው መልስ ምንድነው? ሮት መዋጻችሁ በየጊዜው ይከታተላል፣ እየደወለ ከስብሰባም እየተገኘ ይሄ ፕሮጀክት በተሎ እንዲካሄድ እየታገለ ነው። ስለዚህ እሱም ከኛ ጋር ነው የሚል መልስ ነው የሰጠው። በቃ טוב, חברים, אנחנו ממש ככה לקראת סיום. תעלה עכשיו סיוון ממוססקו להראות לכם הדמיות. רק משפט קטן, יש נספח לחוזה שעשינו, יש כאן אנשים שלא חתמו, גם אני אשמח שתרגם. יש אנשים שעדיין לא השלימו את החתימה על הנספח וחתמו על החוזה. עדן וגם ההסכמים פה, מי שעוד לא חתם ומעוניין לחתום ולשאול שאלות, חשוב שתשלימו את זה. אז הם נמצאים פה, אז משפט וסיוון. טוב, במשפט רק, ያልፈረማችሁ ሰዎች ካላችሁ በዚህ አጋጣሚ ያው እንድትፈርሙ ኦሬዲኖች እዚህ ያሉ እንድትፈርሙ ነው የሚለው። ምክንያቱም ፍሬማ ከጎደለ ምናልባት ሂደቱ ሊዘገይ ይችላል እና መፈረም አለባችሁ። በዚህ አጋጣሚ እንድትፈርሙ ብሏል። ሌላው አንድ የረሳሁት ምንድነው ቤት የምትሸጡ ካላችሁ ቅድም ተናግረዋል። ያላችሁበት አካባቢ አሁን በጣም ተፈላጊ ሆኗል። ለሚሸጥ ሰው ዋጋው ጨምሯል። ስለዚህ መንግስት ደግሞ ይሄን ፕሮጀክት ስለሚያውቅ የምትሸጡት ዋጋ ደግሞ መካፈል ይፈልጋል። መንግስት ገቢ ስለሚፈልግ ስለዚህ የምትሸጡ ሰዎች እንድታውቁ ታባ ስለተቀበላችሁ የእናንተ አካባቢ ታባ ተቀብሏል ማለትም ሊሰራ ተብሏል። ስለዚህ ቢያንስ እስከ 30-40 ሺህ እንትን አለ የሚከፈል ግብር እና ያንን ግብር የምትከፍሉ መሆናችሁን ወቁ የምትሸጡ ሰዎች። אפשר גם להתייחס לשאלות בזום? משרד מוססקו אדריכלים, הייתי איתכם גם בכנסים הקודמים, אני אציג שוב את הדברים כי עבר זמן. טוב, פרופיל משרד, קצת על המשרד שלנו. המשרד קיים כבר מעל 50 שנה בהובלתו של צבי מוססקו, מפעל ותיק מאוד עם המון ניסיון בכל התחומים, במיוחד פינוי-בינוי. אני עובדה במשרד, עובדים עם כל הגופים, כולל עיריות, מה שעוזר לנו גם לקדם את היתרים, כי בעצם ברגע שאנחנו עובדים עם העירייה, אנחנו בעצם כבר מכירים את הנפשות הפועלות, ואנחנו בעצם יודעים לנהל איתם את הקשר בצורה טובה יותר על מנת לקדם את הדברים. קצת על הפרויקט שלכם, אתם מכירים, המיקום, רחוב הרצל, רחוב ראשי. אנחנו רואים פה קצת תמונות של המבנים הקיימים. לא רואים כלום. יש את הטאבה. ניב דיבר על כך שאושרה פה טאבה. הטאבה הזו מדברת על טאבה של מתחם, זה לא בניין אחד, זה לא 2 בניינים, בעצם בונים את כל המתחם, כל הבניינים, במקום זה בונים טאבה חדשה. הטאבה הזו בנויה מ8 מבני מגורים, שבאמצע במרכז שלהם יהיה איזשהו אזור ירוק, מקום שאפשר לשהות בו, איזושהי גינת משחקים, משהו קצת יותר נעים בשבילכם, שבעצם הביתים שלכם יכולים גם לפנות אליו ולחיות בו. כל רחוב הרצל, החזית הזו היא חזית מסחרית, זאת אומרת יהיה לנו פה חנויות כאלה ואחרות, אנחנו מנסתם לא יודעים כרגע בדיוק מה החנויות, אבל יהיה פה חנויות, ויהיה לנו באזור הזה, בבניין הזה, יהיה פה איזשהו
מבנה ציבור, גן ילדים קטן בקומת הקרקע. כן, יש היום לעיריות, היום העיריות בעצם משלבות מבני ציבור בתוך מבנה מגורים. זה קורה בכל הארץ, זה קורה בכל המקומות, יכולה לראות ברחובות, יש המון בניינים, אם את מכירה את שכונת קריית משה, לדוגמה, אנחנו עכשיו יש לנו פרויקט שם, גם בעצם בכל הארץ, כל הארץ. בבניין הזה, זה אני לא יודעת להגיד לך את המספר הספציפי של זה. לא, המבנה ציבור. הנה, אני מסמנת לך. זה לא. מה שנמצא שם היום זה ההתחלה של הרצל 16. אם נכנסים לחניה שלכם, זה הבניין מיין. זה לאו דווקא אומר שכל מי שהרצל 16 עכשיו יהיה בבניין שיהיה בו את שומעת או לא שומעת אותה בזום? רק בקומת הקרקע, רק בצד אחד, זה לא מלא כיתות גן, זה לא איזשהו מתחם גדול, זה משהו מאוד כיתה אחת, הוא לא נכנס לא איזה משהו דרמטי מה שנקרא. אוקיי, זה בעצם התאי שטח שיש לנו. קצת מבחינת מספרים, זה בעצם הזכויות בנייה שיש פה, אנחנו לא ניכנס לזה לעומק. עוד שנייה הסתיים כבר הסיפור, אז מה יצא? מבחינת המצב המוצע, יש לנו 5 טיפוסי דירות היום, זה המבנים שיש לכם היום. היום הדירות שלכם, זה השטח הקיים, כל אחד מקבל כמובן תוספת של 12 מטר רבוע, מה שאומר שהדירות החדשות שלכם יהיו בשטחים האלה. כל אחד יכול לעשות את ההתאמה שלו, דירה של 92 הופכת ל-104 וכן הלאה וכן הלאה. פה יש לנו כמות של כל יחידת דיור וכמות חדרים שיותר שתהיה. לא כולל מרפסת. מרפסת זה בנוסף. שטח קיים, אם הדירה שלי נגיד 80 מטר ואין אותה, אז כאילו עוברת לי שם. עשיתם אחלה כנס, רק תראו את התמונות גם כן. אבל אולי לפי בזום 79 לדוגמה. נכון. בזום, תראו תמונות של הדירות, גם כן, גם אנשים רוצים לראות. לפי מודד שכבר היה בשטח. שמיים. לא שמיים, יש את השמיים. יש את השמיים, שמיים זה משהו אחר ומדידה. יש מודד שהגיע לדירות, אני מניחה בטח כבר עבר זמן, הוא עשה מדידה לדירה ולפי זה נקראו השטחים. ובעצם... סליחה שאני עוצר גם כי זה רלוונטי. מי שרוצה לדעת את המדידה שלו, הוא מוזמן לשאול את רפאל, יש לנו את המדידות של כולכם, כבר היו מודדים, אז תרגיש חופשי, רפאל זה איש קשר דיירים, ואתה יכול גם לפנות אליי, בסוף אני אגיד. כן. מה יהיה? אז מחסן וחנייה, חנייה כן, מחסן לפי מה שאני זוכרת במפרט שלכם, זה במידה ויהיה מקום למחסנים ויהיה מספיק מחסנים לכולם. אלא אם כן, לא, אם תהיה מחסנים בפרויקט בכללי, קודם כל שלכם, זה במידה ויהיה, יכול להיות שיהיה מצב שהעירייה תגיד לנו לא שמים מחסנים בפרויקט, בצד הקרקע, במרתפים. אוקיי. חנייה, תראי, אז קודם כל יש את החוזה מפרט. רגע, מי אמר לך שיש חניה למחסן? מישהו פנה. אנחנו הסתכלנו כבר לפני 4. ככל ויהיה מחסנים, הם שלכם. אנחנו לא רוצים מחסנים. אם לא יהיה מחסנים תכנונית, לא יפתחנו לכם מחסן. נכון. יהיה מחסנים שלכם, אנחנו לא רוצים מחסנים. לדירות שלכם. תסתכלי במפרט של השם בצורה מסודרת. והשני יאושרו מחסנים בבנייה אחרת, קודם כל של הדיירים. בדיוק. אם יהיו עוד חדשות, יש של היזם. יש מקרים שבהם העירייה לא מאפשרת לייצר מחסנים, יש מקרים שמבחינה תכנונית לא ניתן לעשות מחסנים, אז במידה ויהיה מחסנים, כמובן שאתם דירות תמורה תהיו הראשונים, זאת אומרת, יקבלו מחסנים, במידה ולא יהיה מחסנים בכלל, לא יהיה אפשרות לעשות. כן. אחר כך, אחרי שתקבלי את הדירה, תהיי את מה שתוצא. יש, זה שינוי דיירים, זה משהו... זה נכון, את יכולה לשנות שינוי דיירים, את לכם שם.
תשבו עם אדריכלית בשעות מתנה חינם, זה גם חלק מההסכם, ותוכלו לשנות כמובן, לא תוכלו להעביר מקלחת ממקום למקום כי יש אינסטלציה וממ"ד, אבל כן חלוקה פנימית. כן. יש מרפסות של המרפסות של כל דירות התמורה היו שוות. זאת ההנחיה. תראי, מן הסתם פנטהאוז מקבל את המרפסת שלו, זה לא טובה, אבל דירות שהן אחידות, זאת אומרת אם יש טיפוס דירה של 104 שהם אחד מעל השני, כל המרפסות יהיו אותה מרפסת, גם אם זה תמורה וגם אם זה לא תמורה. זה לא עובד ככה. לא, את לא יכולה לעשות את זה מבחינה חוקית. זה לא... רגע, וארבע דירות, אני בסדר, לעשות הפרויקט, לא מה זה. אני חושב שיש לו ארבע דירות, כן, בוודאי, בוודאי. כל אחד על דירה שאתה מוסר, נקרא לזה אתה מקבל דירה חזרה גדולה יותר. יש פה שאלות חשובות, תהיו קשובים. זה לא אם יש לך 4 דירות אתה מקבל אחת, ממש לא. לא, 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 ממש לא, ממש לא, ממש לא. אם לבן אדם יש 5 דירות, הוא כנראה יקבל 5 דירות. אבל לא כנראה, הוא יקבל 5 דירות. בסדר, אם יש לו 5 דירות, הוא יקבל 5 דירות. סליחה, מתקן. אנחנו 104 מטר, אני יודעת. אתה מדבר על חדרים או דירות? לא, אתה מדבר על דירות. תראה? איך היה? תראה, אני אסביר לך... היו מלא אנשים, נכון? אני אסביר לך משהו על נושא של חדרים, אוקיי? יש הבדל מבחינת חוקי התכנון והבנייה, יש הבדל מה מוגדר חדר, נקרא לזה בשפת הרחוב, לבין מה שזה מוגדר לפי החוק. מה הכוונה? למה היה מזעזע? כי מלא, לא? אני גרה בדירה. ראיתי, הברכה מפוצצת. גברת, גרית הרמפה, רוצים לשמוע. שימי על השתק, לא שומעים. העבודה שלו במקום שהיא תהיה איקס. נשרס הערוך שם? כן, מירי, שימי על השתק, מירי. אתה תיכנס אליי, אתה תגיד, זה דירת 3 חדרים. אבל מבחינת החוק אני לא יכולה לקרוא לה 3 חדרים. תראה, סביר להניח שלא, בגלל שאתה מקבל עוד 12 מטר רבוע. 12 מטר רבוע אתה מקבל ממ"ד. אם אתה לקחת, אם מישהו לקח את הדירה שלו, לקח את הדירה נגיד 92 מטר רבוע, ואמר, אני עכשיו לוקח את הדירה הזו ומחלק אותה להמון המון המון חדרים קטנים. יכול להיות שבן אדם אמר, אוקיי, מבחינתי אני עכשיו חילקתי את זה לדירת, לא יודעת מה, 5 חדרים, את ה-92 מטר רבוע, אבל כל חדר הוא בעצם הרבה יותר קטן ממה שהוא מוגדר חדר מבחינת החוק. אז בשבילך אתה מרגיש כאילו יש לך 5 חדרים, אבל מבחינת החוק זה לא נחשב ככה. אז זה לא, זאת אומרת, אבל זה שאתה לקחת את הדירה שלך כביכול ועשית לה שינוי פנימי, ביוזמתך מה שנקרא, זה לא אומר שאנחנו ניקח את זה ואנחנו כל דירה עכשיו אנחנו נוסיף איזשהו חדר באופן פרטני, כי אתה עשית איזשהו שינוי פנימי מיוחד בשביל זה. בסוף הדירות אחידות. יש דירות שהם 3 חדרים בפועל, יש אנשים שהמגמה שלהם לפתוח בחללים, ויש דירות שהם 100 מטר ו5 חדרים, כי יש בחלוקה באמת פנימית בצורה שונה. מה שמזכירים כאן זה שבכל מקרה המדידה היא מדידה של מודד, לא לפי הארנונה, לא לפי הטאבו, אלא מדידה של מודד שהביאו אובייקטיבי שעשה מדידה, ומהמדידה הזאת אתם מקבלים את התקורות שבוצעו ברגע. אני גם יוסיף ואומר, סליחה, ראיתי פה שנייה אחת, אני גם יוסיף ואומר, כמו שאמרו, אני לא יודעת את השם שלה, בעצם אחרי שאנחנו נסיים את התכנון ונקבל את היתר הבנייה, יש לכם שעות לשבת עם מתאמת שינויים, או מתאם שינויים שבעצם ישבו איתכם באופן פרטני אחד, ואם תרצו לעשות שינוי פנימי בדירה, ולהקטין חדר אחד וככה להוסיף עוד חדר, זה משהו שיהיה אפשרי לעשות אותו. זאת אומרת, בסוף, אני כאדריכלית הכללית של הפרויקט, אני מייצרת איזשהו טיפוס דירה שהוא אחיד לכולם. לדוגמה, הדירה הזאת, נגיד דירה 4 חדרים.
אתה באופן פרטני רוצה את הדירה שלך שתהיה 5 חדרים, אין בעיה. אחר כך לפני הביצוע אתה יושב עם מתאם השינויים, אתם עושים איזשהו עדכון ועושים לך עדכון פרטני בשבילך שזה יהיה לך 5 חדרים. ויש מישהו אחר, כמו שאמרה עורכת הדין פה, שירצה במקום 4 חדרים הוא רוצה 3 חדרים. למה? כי הוא רוצה סלון ענקי, זה הכיף שלו. כל אחד יש לו כמובן את ה... סלון? כן. 3 חדרי שינה? 3 חדרי שינה פלוס סלון, נכון. הכל יחסי, אתה יודע. מה זה? אין כלום. ומתי ישבו עם העורכדים אחרי יותר בנייה? עם המתאם, כן, לקראת הביצוע. אחרי יותר בנייה, נכון. נכון. כן. לא דובר הרחבה על מרכז של שמש של מינימום 10 מטר. זה מה שרשום במפרט שלכם. לא, כל מה שהצגתם לנו היה מינימום 12 מטר, אולי יותר, אבל 12 מטר מינימום. עכשיו אומרים על מינימום 10 מחסנים. אמרנו מההתחלה שיש עם זה בעייתיות, עכשיו הורדתם את זה לגמרי, כאילו זה לא מוצג. לא הורד. לא, אבל גם אם זה מותנה, גם אם זה לא לפגע, קודם כל אפשר לחלק את זה, גם 3 מטר מחסן לדירה זה חשוב, אז שיחקו את זה כמו שצריך, ובית, אם לא רוצים שיהיה מחסנים, אז מה יהיה מחסנים? בוא אני אגיד לך משהו על הנושא של המחסן, מתוך היכרות שלי עם המון יזמים. ליזמים יש אינטרס שיהיה מחסנים. לא רק אותם, אני מדברת בכללי על כל היזמים בארץ. לכל היזמים בארץ שעושים פרויקטים של פינוי בינוי, יש אינטרס לתת מחסנים, כי אם הוא נותן לך מחסן, סביר להניח שיש לו גם מחסן עכשיו למכור אותו. אז הוא רוצה שיהיה לך מחסן, הוא לא יכול, ולמה? כי הוא לא יכול שיהיה מחסנים בפרויקט ולא לתת לך. אם יש מחסנים בפרויקט, לא שיהיה מחסן, וייתן לי, למה לא ייתן? זה בדיוק מה שאני אומרת. אם יש מחסנים, אין דבר כזה אם הוא לא יצא או לא ייתן, זה לא יקרה. היא מתכננת, את מתכנני שיהיה מחסנים. לפעמים, ואני התחלתי לומר את זה שוב, יש מקרים שבהם העירייה לא מאשרת. אני רוצה לשאול את האם, מה אני אהיה את זה להעיר? צורי, אבל רגע, בנקודה שאמרת, אין בעיה, אנחנו מקבלים ופעלו האדריכלים, בסופו של דבר מחסנים, אבל שנייה, מה שאתה מדבר פה זה מצגת, כל אחד יכול להיכנס לשם, מה שחשוב שמה שהובטח לכם כתוב בחוזה ובהסכם ששני הצדדים חתמו עליו, אז זה חשוב שכולם גם ישמעו. יכול להיות שפספסנו פה לשים שוב את הנושא של המחסנים, בסופו של דבר זה מצגת שהוכנה לפני כמה ימים, כל אחד דף ספר גדול. מה שחשוב לנו זה מה חתמנו אנחנו מולכם בחוזה, וזה מצוין שם, ואני מסכים איתך צורי, וכן, צורי גם הוא נציגות וזה חשוב, נמשיך להשמיע את זה. המחסנים, אם יהיו, בתקווה שיהיו, אני אשאר את המילה. אבל אנחנו נעשה כל מאמץ כדי שכן יהיו. אצל ראש המועצה, לעשות את האנשים בראש המועצה. צורי, זה לא העניין, סליחה. זה לא העניין. חייב להסביר, שנייה, חברים, סליחה, אני אביא את תעשה גם שווה. צורי, אנחנו מאוד רוצים מחסנים, קודם כל בשבילכם. מחסנים שעושים מחסנים, קודם כל צריך לתכנן את קומת החניון. כשמתכננים את קומת החניון, זה לא רק עבודה של האדריכלים, זה קודם כל עבודה של הקונסטרוקטור, איפה הוא מוריד את כל הממ"דים, כי זה חוסם, ואחרי זה צריך לשים את יועץ התנועה, ויועץ התנועה בוצע, ואז מתחילים למצוא נישות של כל המחסנים. אין מצב שלא יהיה נישות במחסנים, אבל אף אחד לא יודע להגיד לך, כי אתה לא יודע בכלל איך החניון יתוכנן. קח בחשבון, תמיד ככה, עכשיו, אם בן אדם, שנייה, אתה אדם מאמין, אם בן אדם נזהר, ולא רוצה להגיד לך 100%, אז אנחנו נזהרים, כי ככה זה עובד. וגם בראש המועצה, כדי שיהיה מחסנים צריך שני תנאים. אחד, העירייה המועצה צריכה להסכים. זה יותר פשוט. 2, שברמת התכנון, בקונטור, בהיקף של המרתף, אז הקונסטרוקציה, לפעמים בקונסטרוקציה שיוצא, יש לך דברים שפתאום יוצאים הגבלות, אז אתה לא יודע לעשות. ואז בודקים את ההגבלות, סליחה, שנייה דקה, ומגיעים לתוצאה המיטבית. הדבר השלישי, והכי חשוב, שיש לכם גם עורכי דין, שיבדקו שמה שאומרים זה לא חרטא, אבל יש לכם גם מפקח.
שהמפקח שלכם בודק את התוכניות ובודק האם יש חלופה אחרת יותר טובה. אז זה לא ככה בעלמא. בסדר? בוא נתקדם, ככה זה נשאר לך כמה שאתה רוצה על מחסנים אני עושה לך. לא, אני אסביר. יפה. מכיר. יש פרויקט. הנה, אתה מבין, אני קצת יש לי שיער לבן. לאבא שלי לא היה בגיל הזה, זכרון לברכה. במגדל בראשית בבלי, פרויקט שהכנסנו לאחרונה, לפני שנה, מגדל 44 קומות. יש מחסן בכל דירה בקומה. זה מה שהתב"ע, תוכנית בניין העיר מתירה. תוכנית בניין העיר פה, של קריית עקרון לא מתירה. אני אגיד, רוב התוכניות בארץ לא מתירות את זה. זה לא קריית עקרון חריגה. יש בודדים שנותנים, אנחנו הולכים לפי התוכנית. התוכנית לא מאשרת. ואין לך משהו? הלוואי. אם אתם רוצים, אני מוכן כרגע שצורי ילך לראש המועצה ויביא מחסנים בקומה והוא מקבל ממני 2 מחסנים. אם תביא מחסנים בקומה, אני ארוויח הרבה מאוד. אז זהו, גם אני רוצה. סליחה, 3 מחסנים זה בקומה, בסדר? רק תן לי. אבל לא נותנים. אני נתקע עכשיו רגע. אני אשם. אוקיי. זה סתם לראות לדוגמה בעצם טיפוסים של 4 חדרים, 3 חדרים, סלון, מטבח, חדרי שינה, ממ"דים. כמובן יש לנו מסתור כביסה שיוצא מתוך חדר רחצה. זה מבטים תלת מימדיים של המתחם. אנחנו רואים פה. תגיד, ככה נראה המתחם, זה חשוב. רגע, כאן אני לא רואה כאן השתאות, צורי, אתה לא אומר מילה טובה. רק על המחסנים אתה חושב. לא, אפשר לא את הבריכה, לחדר כושר. כבר נגיע לבריכה ולחדר כושר. טוב, בעצם מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים את המתחם שלנו, אנחנו רואים את המבנים שיש לנו כאן, אנחנו רואים פה את רחוב הרצל עם החזית המסחרית שיש לנו. אני אמשיך רגע עוד. זה בעצם מבט, כשאנחנו עומדים ברחוב הרצל, אנחנו רואים את החזיתות שפונות לרחוב. יש לנו פה את הרחוב החדש שנפתר. ומבט נוסף זה בעצם המבט הפנימי. אם אתם זוכרים, אמרתי מקודם שבין הבניינים נוצר איזשהו אזור שהוא ירוק, אזור לרווחת התושבים, שאתם יכולים להיות בו, לשרות בו, לעשות איזשהו גן משחקים נחמד לילדים למי שיש, או לנכדים למי שיש. ובעצם במקום הזה אפשר לשהות. אז פה זה בעצם החזיתות, מה שנקרא פנימיות של הבניין, שפונות אל האזור הירוק הזה. יהיו פנטהאוזים. יכול להיות שיהיו מיני פנטהאוזים בחלק מהמבנים, יכול להיות, אבל פנטהאוז זה בטוח. תראי, מן הסתם, מיני פנטהאוז זה בעצם המרפסת הגדולה, אבל מיני פנטהאוז טיפוס דירה שנקרא טיפוס דירה מיוחד. הוא טיפוס דירה שונה מהטיפוס דירה הרגיל, זה לא כמו הדירה שאתם מקבלים, זאת אומרת, זו דירה אחרת לגמרי. כמו שיש דירות גן שהן שונות מדירות של קומה טיפוסית. שאלות נוספות? מה זה למטה? מה יהיה למטה? מה עם היציאה כבישה? במצגת הקודמת זה נראה כאילו... זה? לא, במצגת הקודמת. בשקופית הקודמת? מה זה יהיה למטה? מסחר. או, זה מסחר. כאן ברחוב הרצל יש בעצם מסחר שיהיה. ובעצם זה מה שאנחנו רואים פה. כל המטרה של הרחוב, שהרחוב הזה, רחוב הרצל, שהוא רחוב גם היום ראשי, בעצם להגות אותו ולייצר פה איזשהו מקום עם איזשהו מסחר שכנתי, שתוכלו, בדיוק לא תצטרכו עכשיו לנסוע למרחקים. מה הכוונה? דירות גן? כן. איפה? לא. המסחר נמצא רק באזור הזה. פה בבניין הזה יש דירות, הדירות לא יכולות לפנות לרחוב. בסדר? הדירות גן יהיו דירות יותר פנימיות. אין פה הרבה דירות גן, בסדר? זה לא המון. זה מאוד בודדות. זה רק נגיד באזור הזה, פה, מקומות כאלה. חבר'ה דוברי אמהרית, אולי למישהו יש שאלה, דוד. טוב, פשוט אין הגרלצ'ו.
ብዙ በጥቂቱ አሁን ያያችሁት በስም አላጠፋችሁም። የእናንተ አካባቢ ታቦ የተቀበላችሁት ለአንድ ቢኒያን አይደለም፣ ለአጠቃላይ ለ8 ነው 9 ቢኒያን ነው የማየው እና በአጠቃላይ ስለሆነ የተቀበላችሁት ታባ ከተሰራም ሁሉ ነው የሚሰራ እንጂ አንድ የተወሰነ አንድ ቢኒያን ወይም 2 ቢኒያን አይደለም የሚሰራ። ሁሉ ሲሰራ ሁሉ ነው የሚሰራ። ስትለቁ ሁላችሁ በአንድ ላይ ነው ትለቁ፣ ሲሰራም እንደዛው ነው እና ቅድም የተናገረችው ስለ ሀደሪም ነው። ስለ ሀደሪም እያንዳንዱ ሰው እያንዳንዱ ቤት ስንት እንደሚቀበል ዛሬ ለምሳሌ 90 ሜትር ከሆነ ቤታችሁ ከዛ 12 ሜትር ተጨማሪ ትቀበላላችሁ። ስትሆነ 102 ያን 102 ሜትር ራሳችሁ ተወስናላችሁ። 4 ክፍል ይሁን 3 ክፍል ይሁን እንግዲህ ክፍሉ የሚቆጠረው ከሳሎኑ ጋር ነው። ከሳሎኑ ጋር ነው የሚቆጠረው። ስለዚህ አንዳንዶች ለምሳሌ ሰፊ ቤት እንዲኖራቸው ከፈለጉ 4 ከሚሆነው 3 ክፍል ብቻ እንዲሆን ይፈልጋሉ። ወይም ደግሞ ብዙ ቤተሰብ ያላቸው ደግሞ 5 ማድረግ ይችላሉ። ይሄን ማድረግ የምትፈልጉት ግን አስቀድማችሁ ለሶስት ነግሩት ነው። እኛ የምንፈልገው ይሄን ያህል ክፍል እንድታደርጉልን ነው ተብሎ ከዛ በኋላ ፕሮግራሙ ይገባል፣ ተሆዚው አብሮ ይገባል። ከዛ በኋላ ይሰራላችኋል ማለት ነው። ከዛ በተጨማሪ 10 ሜትር ምርፈሰት ትቀበላላችሁ። 10 ሜትር ምርፈሰት ስለማክሳኑ ግን ገና ክርክር ላይ ነው። በቢኳህ ነው የነበረው። አሁን ሰምታችሁ ከሆነ ሊሆንም ይችላል ላይሆንም ይችላል። ገና እርግጠኛ አይደሉም ስለማክሳኑ። ምርፈሰት ግን ትቀበላላችሁ። አሁን ከታች እንደምታዩት ንግድ ቦታ አለ፣ ሱቅ ከቤታችሁ በታች በሄርጽል በኩል ባለው ጎዳና ሱቆች ይሰራሉ። የተለያዩ ሱቆች ማለት ነው፣ ያው የንግድ ቦታዎች። ከመሃል ከቤቶች መሃል ከቢኒያኑ መሃል መዝናኛ ለልጆችም ለእናንተም ለሽማግሌም ለልጅ ልጅም መጫወቻ ጥሩ የሆነ አረንጓዴ ዘመናዊ የሆነ ይሰራል። ዘው ይሄን ነው እንግዲህ ባጭሩ የተናገሩት። ጥያቄ ካላችሁ ጠይቁ ብሏል። ጥያቄ በአማርኛ የምትጠይቁት ካለ ጠይቁ። እንግዲህ ሼሎት አለ ሁሉ ገብታችኋል? טוב חברים, אם הכל מובן גם בעברית וגם באמהרית, אז בואו רק נסכם. שמי אביב טסה, מי שלא מכיר ומי שלא זוכר, צורי זוכר אותי, מגיע לו 3 מחסנים, אתה יכול להקליט אותי. חברת אגם שווית, החברה היזמית שלכם. אני רוצה להגיד כאן, מקודם העובדים שלכם, אמיר שטיינרץ אמר לכם, עשינו צעד מאוד מאוד גדול, מאוד משמעותי. אנחנו עכשיו בחודשים מאוד קריטיים, כי בחודשים האלה צריכים לקבל מרמ"י, מהמינהל, את התשובה. כמו שאמרה כאן ניר רימון, כמו שראיתם את האדריכלים, התחלנו לעבוד על כל הנושא של התכנון, ואנחנו מצפים, איך אומרים, יש לכם קיץ וחופשה, שלאחר מכן שנגיע לראש השנה נוכל לבשר לכם עוד התקדמות עם רמ"י לקראת החגים. הלוואי שצריך להתפלל ככה שזה יקרה, צריך באמת להתפלל שזה יקרה, כי יש קיץ, ובקיץ יש אנשים נטייה למרוח את הדברים. אז בואו כולנו ניסע תפילה שעל באמת יתקדם מהר, ומי שירצה מיני פנטהאוז או פנטהאוז יכול לדבר, יש אפשרות לשדרג, לשנמך, לעשות מה שאתם רוצים, והולכים להיות דירות מאוד מאוד יפות. אנחנו משקיעים מאוד בתכנון, בחשיבה, הרבה חשיבה לדעת גם על השטחים הציבוריים, ואני בטוח שאין פרויקט מהמם. אז תלכו לעורכי דין, מי שרוצה לשאול שאלה גם אלינו, אנחנו פה. תודה רבה לכם. אפשר לשאול בזום שאלה? לא, אין, חבל הזמן, שכנים. לא קשורה לזה. אין זה. אוקיי, קשה 052. למה לא פותחים שאלות לזום? זה לא יקראתי, חבל הזמן, זה כל הכנסים שם דקות. אפשר לתת אפשרות למי שבזום לדבר? מי שרוצה להירשם, הראשון זוכר.
תקשרי רגע לשיר. נצא. 052. תקשרי רגע אליה. תכתבו לי בקבוצה אולי. מי זה? ישראל מהרית ומיטינג גרופ. עזרתי, לא מעניין אותי. תקשרי רגע לעורך הדין. אני רוצה רגע שתבדוק לי את זה.